כל עמו ישראל ואמרו אמן. חברת הכנסת מטי צרפתי הרכבי, את רוצה לצאת? התגדל והתקדש מרבה, ועל מה דיברה קירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחי. תעמדו, צריכה בניין, זה הכבוד. קוראת קדיש, תוזקת, לא ראש חודש. מי בעד? רק אשכנזים, דבי, ספרדים לא עומדים בקדיש. למה ספרדים לא עומדים בהתגדל? אני נגד. מה, מה יש לך? צריך לפחות עשר, זה אני יודעת. לא מפריעים באמצע הצבעה. מי נמנע? ההסתייגות נפלה. אייל, נמנע. רוויזיה. הסתייגות מספר 413, מי בעד? גם בהלכה אתה מבין. מי נגד? בעד. מי נמנע? הייתי בעד, נו.